דוקטור שראל, אתה לא עוזר לעימות הזה בסוגיות של דיור בין הגורמים המקצועיים לשר הממונה. זה מדהים, הדיון הזה פשוט נמשך ונמשך ונמשך. כן, חוזרים על אותם טעויות כל הזמן, כנראה מתוך המחשבה ששמענו כאן בצורה קצת נאיבית, שהממשלה יודעת להבחין בין משקיע לבין זוג צעיר, ויודעת לתת לזוג צעיר... דוקטור קורנפלד, כן? דוקטור שראל כרגע כינה אותך נאיבי, רק שתדע. כן, הטענה היא נאיבית, הטענה היא נאיבית. אני בטוח שלפעמים גם אנשים רציניים יש להם טענות נאיביות. הטענה הזאת היא נאיבית, כי אם אני אתן לך דוגמה מספרית, נניח שיש לי 2 מיליון שקל, ואני רוצה לתת את 2 מיליון שקל לשני הילדים שלי. יש לי 4 ילדים, אבל בוא לצורך הדוגמה. אני יכול לתת לכל אחד מהם... מודאגים, הם כרגע סגרו את הטלוויזיה. אני נותן לכל אחד מהילדים מיליון שקל, שהוא יקנה דירה על שמו, אז הם יכולים להשתתף במחיר למשתכן, ובמחיר מטרה, ובמע"מ אפס. הם נחשבים זוגות צעירים לצורך העניין, מקבלים סבסוד על חשבון כלל הציבור, שמסבסד לי בעצם את הילדים שלי שהם יקנו דירה. אוקיי, האפשרות השנייה שלי... אבל הם זוגות צעירים. רגע, אפשרות... אבל הם באמת זוגות צעירים. רגע, האפשרות השנייה שלי זה לקנות עוד 2 דירות על שמי, ולתת לכל אחד מהילדים לגור שם, אולי בבוא העת להוריש להם את זה. אם אני עושה את זה, אני נחשב... משקיע. משקיע כבד, זללן דירות, פוגע בזוגות הצעירים, ספקולנט, כל השמות הגמונה האפשריות. אם אני נותן להם את 1 מיליון שקל ביד שהם יקנו דירה, אז הם נחשבים מצוין. זה מצוין, משרד האוצר ושר האוצר והממשלה מתגאים בזה שיותר זוגות צעירים רכשו דירה. מבחינה כלכלית וחברתית, שני הפתרונות האלה, או שני התרחישים האלה, זהים לחלוטין. נכון, אבל זה מניח שלך 2 מיליון שקל. כן, לך לא צריך להיות אחד. פשוט מניח שאתה מוריש לילדיך 2 מיליון שקל. זה אומר שאתה פשוט חושב במושגים של אנשים שיש להם לתת לילדים שלהם 2 מיליון שקל. הרי רוב האנשים שקנו במחיר למשתכן, במחיר למטרה, יש להם את ההון העצמי שנדרש. דווקא הסירונים הנמוכים לא נהנים מהתוכניות האלה. זה פוגע בסירונים הנמוכים.